נציבי יום. הוותם בת עמיתי, בזכות זיכוי הרבים שמחזקת בנות לדרך כפז, השם יציל את בנותיה, חן, פנטה, תאיר, שלב, הדס, ולא ישפעו מאביהם החילוני, ויזכו שהאימא והבנות יעברו לגור בבני ברק ולהמשיך להתחנך בבית הספר בחינוך כפז. בלחש. אמן. אריאל בן אליאן, רפואה שלמה בכל הגידים והאיברים ובלחש. אמן. רומן בן זיניאדה, רפואה שלמה בכל האיברים והגידים, בעיקר בראש, השם יסיר ממנו את המחלה ויתקע אותה במוח של קלאוס שוויב, ימח שמו בזכרו, אמן ואמן. אשא עיניי, אנחנו נמצאים בחלק ג'. עיקר הבחירה היא בעיניים. רבי נתן, זכותו תגן עלינו, אומר, כל עבודת האדם בעולם לשמור עיניו בקדושה גדולה. לכן התורה מתחילה מהמילה בראשית, ברמוז כל עניין העיניים. כי המילה בראשית מורכבת מאותיות בת, שמרמז על בת עין, האות שין, שבה יש שלושה קווים המרמזים על שלושת הגוונים שיש בעין, ואני מוסיף, והיתרה זה ראי, ראייה. וזאת כדי לרמוז לאדם שראשית עבודתו בעולם ובעניין שמירת עיניים מכל אבלי העולם. והתורה גם מסיימת לעיני כל ישראל, לרמוז שכל קיום התורה תלוי ועומד בקדושת העיניים. עוד הוא מוסיף, עיקר בחירתו של האדם לבחור בטוב ובשמירת העיניים, וזה הן על פי הפשט, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, כי עין רואה והלב חומד, ולכן בשמירת העיניים אדם שמור מכל עבירות שבתורה. על פי סוד הדברים, כתב הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, זכותו תגן עלינו אמן, שעיקר השבירה היא באור העיניים. וכל החטאים שבתורה הם בחינת שבירת כלים. עיקר כוח הבחירה הוא על ידי סוד השבירה כידוע. לכן כל הבחירה של האדם בשמירת עיניו, להסתכל רק אל השם בעיניים, ככתוב בתהילים כ"ה ט"ו, עיניי תמיד אל אדוני, כי הוא יוציא מרשת רגליי, ולא להסתכל בשום דמיונות ותאוות העולם הזה והבליו, וכל זה תלוי במדרגתו של העולם, במדרגתו של האדם בעולם. בעל הדברי חיים, זכותו תגן עלינו, אומר שזה רמוז בפסוק, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. בראייה תמון כל הברכה והקללה. לרמוז שעיקר הבחירה של האדם הוא בעניין ראייה בקדושת העיניים. לכן הסבירו חכמים את הפסוק בקהלת ב' י' ד', החכם עיניו בראשו. שתחילת עבודת האדם זה שמירת העיניים. ועוד רמזו, החכם עיניו שמורות בתוך ראשו, לא מוציא אותן החוצה. ובהרו הצדיקים בזה, שרואה בעיניו השומר את עיניו, את הנולד, לראות מראש מה יהיה בסוף. מדוע צדיקים נקראים עיני העדה? כתבו הקדמונים, משום שעיקר מעלתם בקדושת עיניהם, בקדושה ובטהרה גדולה, לא להסתכל בשום דבר אסור.
לכן זוכים להפיל ולעלות למעלה עצומה מול כל המדרגות שבקדושה. לעומת זאת, אפילו צדיק גדול ביותר ולא ישמור עיניו, עלול לאבד כל מדרגותיו חלילה, כמו שביאר בברי שלום בפסוק, אשר מחזה שדי יחזה, נופל וגלוי עיניים. מרמז פה בפסוק, שאפילו מי שרואה מראות אלוקים, מחזה שדי יחזה, יכול להיות נופל מכל מדרגותיו, הולך לגהנום, בגלל שהוא גלוי עיניים ולא שומר את העיניים. יכול ליפול מכל וכל, ואין עוזר וסומך. כמו שאמרו חכמים בגמרא, מסכת קלה, כל המרצה מעות מידו לידה, אפילו יש בו תורה כמשה רבנו, לא ינקה מדינה של גהנום. שם כתוב שכל המרצה מעות מידו לידה, אחד שמעביר כסף מידו לידה של אישה על מנת להתבונן, אפילו באצבע קטנה שלה, אפילו להתבונן, הוא רוצה להתבונן, אפילו באצבע קטנה שלה, אפילו אם יש בו תורה כמשה רבנו, לא ינקה מדינה של גיהנום. עוד מבאר רבנו נתן, על פי זה אפשר לבאר מה שכתבו חכמים זכרונם ברכה, שאחר פטירתו של אדם, מחיצות ביתו מעידות עליו, על החטאים שעבר לפני המקום. לכאורה, מי שעבר עבירה בחוץ או בשדה, מי יעיד עליו לפני המקום? אין שם מחיצות שיעידו עליו. אלא מבאר רבי נתן, כל החטאים והעוונות באים על ידי פגם העיניים. כי העין רואה, ואז הלב חומד. ולכן צוותי התורה, ולא תטורו. משום כך, מחיצות האדם דווקא הן שמעידות עליו לאחר פטירתו, זאת על כך שלא נשאר בתוכן והסתובב בחוצות. בגלל זה הוא פגם בעיניים ונכשל בעבירות. זאת אומרת, מחיצות ביתו של האדם מעידות עליו אם הוא נשאר בבית או יצא חוצה להסתכל ולהתבונן. דינה במה נכשלה? שיצאה לראות בבנות הארץ, לא בבנים, בבנות הארץ, ובאה למצב עם שכם החמור בן חמור. זאת אומרת, המחיצות של הבית מעידות, אתה רצית להישאר בבית מכוסה מעיני חול, ולא לראות דברים האסורים, כמו שגאון מווילנה בגיל 13, חתם את חלונותיו ולא פתח אותם להסתכל החוצה לרחוב, וישב עם נר דולק בשביל ללמוד תורה וקידש את עצמו. מחיצות ביתו יעידו עליו שכך היה. ואם לא יעידו, שאתה לא היית כמעט בבית, כל הזמן דורי דורי החממה. הולך ומטייל בכל מקום, וזה כמו יונה משוחררת. הקדוש ברוך הוא ברם חיצות בתים בשביל שאדם יהיה נסתר ברוב הזמן, כדי שישמר על ידיהן מזק פגם העיניים המצוי בחוצות. לכן, כאשר האדם לא נשאר בין מחיצות ביתו ויוצא מהן ללא צורך, עתיד לטבע על יום הדין. ועוד מוסיף, לכן ברא השם שתי מחיצות על העיניים, הריסים ואף עפיים, וזאת כדי שיסגור אותה מיד כשצריך, ובאמת העין היא הזריזה והמהירה ביותר. אומרים כהרף עין, טרק, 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 טרק. זאת אומרת, אם אתה רוצה לא לראות, זה לא טרחה מרובה לסגור את העיניים. זה לא כמו להרים את היד, לשאת משהו, או להוריד את היד מלשאת משהו. זה צריק, שנייה. ואיזה שנייה זה, על פי שנייה, צ'רם, טרם. אז מה הבעיה כאילו לעשות טרם? סגור את העיניים ועל ידי זה ישמור האדם את עיניו, ובכך ישמר מעוונות. גם יש שלוש מחיצות במוחו, וזאת
כדי לשמור מחשבתו ממחשבות אסורות. וכל זה במה שכתבו חכמים, חיצותיו של האדם מעידות עליו לאחר פטירתו. מחיצות הבית, מחיצות העיניים והמחיצות שבמוח. הגאון הצדיק, רבי זאב צ'צ'יק, זיכרונו לחיי העולם הבא, חלש פעם מאוד, וחולשה גדולה בלב, זקוק לתרופה. בתי המרקחת היו סגורים. נודע הדבר לתלמיד, מיד התקשר, אמר שהוא מוכן להשיג תרופות בבית מרקחת תורן ברחוב יפו. והנה הופתע התלמיד שהרב מהסס אם ילך. אז הוא חשב, הוא לא רוצה להטריחני. לכן הסביר שאין טרחה בדבר. ראה שוב שהוא מהסס. עכשיו אולי זה בגלל הפסח שהוא חושש לחמץ בתרופות. והסביר לו, זה פיקוח נפש. לכן אין לחשוש לזה. הוא עדיין ראה שהוא מהסס. הגביר הפצרות, למה הרב מסרב? ענה לו הרב, אומר לך את האמת, בית המרקחת נמצא בלב רחוב יפו, ולשם אתה צריך להגיע באוטובוס. בוודאי אי אפשר לשמור כראוי את קדושת העיניים. אני לא יכול שתיכשל בשמירת העיניים בשביל זה. היות שאני רואה שרצונך אז, והדבר גובל בפיקוח נפש ממש, אז אם תבטיחני שתשמור על קדושת עיניך ולא תיכשל בשום ראייה אסורה, אתה יכול ללכת. אבל תזכור את התנאי. והתלמיד הבטיח והביא לו את התרופה הביתה. לפני שהוא השתמש בתרופה, שאל אותו, האם קיימת את התנאי? וכשהשיב לו, כן, נחה דעתו, ורק אז השתמש בתרופות. זה הגאון הצדיק רבי זאב צ'צ'יק. זכותו תגן עלינו, אמן. הרב הקדוש רבי מרדכי מצ'רנוביל, זכותו תגן עלינו, אמן. פרשת שלח לך, הובאו דברה בספר מגן אברהם, בפסוק, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי נכם, למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי. התורה אומרת לאדם לשמור קדושת עיניי מכל משמר, מפני שכל שכר התורה והמצוות תלוי בכך, כי הפוגם בהם אין לו חלק לעולם הבא, ויהיה עיוור בעולם הבא. לא יוכל לראות בנועם השם ולבקר בהיכלו. השומרן מכל משמר אין קץ לשכרו, ולנצח נצחים יזכה לנועם זיו השכינה. ידוע שבבא סאלי שמר את עיניו, היה רואה מסוף העולם ועד סופו, וכן הבן שלו רבי מאיר, כבר סיפרנו על זה סיפורים. על פי זה באר הרב הקדוש בעל התפארת שלום, את הפיוט מעין עולם הבא, על ידי שמירת העין בקדושה, זוכה אדם לעולם הבא, וזה תלוי בשמירת העיניים בקדושה גדולה. וכן פרשו צדיקים את הפסוק, המגביהי לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ. זאת אומרת, רומזים פה שמי שמשפיל עיניו בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מגביה אותו לשבת בעולם הבא, לראות בזיו השכינה. מי זוכה להיות המגביהי לשבת, לעלות למעלה בישיבה של מעלה, איפה שכל הצדיקים נהנים מזיו השכינה? מי שמשפילי לראות בשמיים ובארץ, משפיל את עצמו מלראות בעיניו דברים האסורים. כתב בעל הבית אברהם, זכותו תגן עלינו אמן, בזכות שמירת עיניים זוכה אדם לנועם אור השבת, כיוון שהשבת היא מעין עולם הבא, והיא אחד משישים בגן עדן. לכן, בשכר זאת, גם בעולם הזה זוכה לאור שמחת השבת, לעונג ונועם השבת מעין עולם הבא, וגם רמוז בפסוק, ראו, כי אדוני נתן לכם את השבת. ראו, בזכות ראו,
שאתה שומר את העיניים, נתן לכם את השבת, כל השבת, ואור השבת תלוי בקדושת העיניים. אפשר שמשום כך תקנו חכמים להדליק נרות שבת בכניסה של השבת, וזאת מפני שידוע שכתוב בספרים על ידי הסתכלות בנרות שבת, מתקן אדם מה שפגם בהסתכלויות האסורות. לכן תקנו חכמים זיכרונם ברכה להדליק נרות בכניסת השבת, כדי שמי שפגם בעיניו במשך ימות השבוע, רחמנא ליצלן, שתגיע השבת, יסתכל בנרות השבת, ושב ורפא לו, כמובן עם תשובה. ועל ידי כך יזכה לאור הגדול של שבת המלכה. לכן, כתבו חכמים, מי שקהו עיניו, יתרפאו עיניו בהסתכלות בנרות השבת קודם הקידוש. והנה, כל קהות עיניים נהיה על ידי פגם העיניים. כמו שכתוב, בתנא דבליהו זוטא, ולכן על ידי שמסתכל בנרות של השבת, מתקן זאת ושב ורפא לו. רבי משה קורדוברו, זכותו תגן עלינו אמן, בספר השורשים, בשורש איש, אומר שהטעם שהעין נקראת אישון, מפני שבה נראה האדם קטן, איש קטן, אישון. והוסיף על זה, בעל הראשית חוכמה, וזה בא לרמז שכל המהות של האדם משתקפת ונראית בתוך עיניו. כפי שעיניו של האדם קדושות ושמורות יותר, כך כולו קדוש ומרומם יותר. לכן העין נקראת אישון, מלשון איש, לרמז. בעין משתקפת כל מהותו הפנימית של האדם. ראיתי בספר הפלא ופלא, ששם הוא אומר, שאם יש אנשים שקרה מקרה ורצחו אותם, אם רוצים לתפוס את הרוצח, לא היה מצלמות, לא רואים את המצלמות, יפתחו את העין של הבן אדם, ויראו באישון, מי הבן אדם שהוא ראה אותו באחרונה, ואז יוכלו לזהות את הרוצח. זה אני עוד לא יודע אם יודעים החוקרים פה, מחפשים כל מיני ראיות פורנזיות וכל מיני חריט. תפתחו לו את העיניים, תסתכלו באישון, תגדילו את זה, תסתכלו ותראו. הנה כל מעלתם של ישראל תלויה בשמירת עיניהם בקדושה, שעל ידיים זוכים להיות העם הנבחר מכל העמים. כמו שאמר הרב הקדוש רבי שלמה מזוויל, אותו תגן עלינו אמן. על שם כך נקראים ישראל עם סגולה, ויתם לי סגולה מכל העמים. משום שבפנים של האדם יש כעין סגול, שתי העיניים והפה. שתי העיניים והפה. אם אדם שומר את שתי העיניים והפה, הוא כולו שמור. הוא סגולה, סגול. בקש השם, ויתם לי סגולה, תשמרו על העיניים ותשמרו על הפה. ואמר השומר אמונים, כל השומר עיניו ברחוב קטן, נחשב בשמיים כמי שסיים מסכת קטנה. כל השומר עיניו ברחוב גדול, עכשיו בשמיים שסיים מסכת גדולה. שמעתם כמה זכויות יש בזה? וכן אמר החפץ חיים, זכותו תגן עלינו אמן. מי שהיה בוורשה, ולא ביקר בוורשה, כלומר שמר עיניו בעיר גדולה כמו וורשה, נהיה לו מכך קרן לעולם הבא. סיבת הגלות, בילקוט שמעוני ישעיה פרק מ' עוד תימה, הוסיפו חכמים שכל גלותם של ישראל בגלל פגם העיניים.
זה הלשון שאמרו, חטאו בעין, ככתוב, ומסקרות עיניים, לקו בעין, ככתוב, עיני עיני ירד המים, ומתנחמים בעין, כמו שכתוב, כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. ובעוון זה הייתה גלות מצרים, כמו שכתבו, בעל שפת אמת, ובעל חקל יצחק, זכותם תגן עלינו, אמן. יש רמז לכך, כאשר גלו ישראל למצרים, נאמר שנסתמו עיניהם של ישראל. כשיצאו ממצרים, אמר הקדוש ברוך הוא משה, ראו ראיתי את עוני עמי, לרמז שבזכות שעם ישראל במצרים קידשו את העיניים, התעורר הקדוש ברוך הוא לראות בצערם ובלג העולם, ובזכות זה נגלו אותנו ממצרים. הרב הקדוש רבי אהרון רטה, אותו תגן עלינו אמן, אומר על הפסוק בישעיהו ב' ח', כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. מרמז כל אחד כפי שמירת עיניו, כך יזכה לראות בשוב אדוני ציון ובנחמת ציון וירושלים. כי מי שלא שמר עיניו לא יוכל לראות את המחול הצדיקים שיהיה אז. כמו שכתוב, לעתיד לבוא, כל אחד מראה באצבעו ואומר, זה אדוני קיווינו לו. כביכול מצביעים באצבע. מי יראו את זה? מי ששמרו על העיניים. לכן תקנו אנשי כנסת הגדולה. לבקש תמיד את הגאולה עתידה, אבל לבקש את הגאולה בראיית עיניים. איפה זה כתוב בתפילת 18? ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. כי יהיו כאלה שתהיה גאולה ולא יוכלו לחזות בגלל פגם העיניים. ולכן, ולא כתוב ונזכה ונחזה בשובך לציון, אלא ותחזנה עינינו בשובך לציון. במה כתוב בקדושה של שבת אצל האשכנזים? ועינינו תראינה מלכותך. וכן בתפילת מוסף של הרגלים, והראינו בבניינו, ושמחנו בתיקונו. וכן באמירה טובה לציון, ונזכה ונחיה ונראה, ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא. כל זה לרמז שלעתיד לבוא, רק מי ששמר את עיניו בקדושה, יזכה לראות שמחת הגאולה במחול הצדיקים לעתיד לבוא. ולכן אנו נתפלל ונבקש שנזכה לשמור עינינו בקדושה, ונזכה בקרוב לראות בגאולה בעינינו. אמן ואמן. רבי חנניהו בן עגשיו.